וכן דבש של גויים שנתבשל ועשו ממנו מיני מתיקה, מותר מטעם זה. דיברנו בשבוע שעבר על השמן של הגויים, שהוא לא אסור, שמן של גויים, אף על פי שהייתה תקנה ראשונה לאסור אותו, אבל אחר כך כשבדקו וראו שהגזרה הזאת לא פשטה בכל ישראל, עמדו והתירו את השמן של הגויים, כדי שלא היה במצוי, לא היה מצוי להם שמן של ישראל. התירו שמן הגויים. והרמב״ם כותב שיש שתי בעיות שצריכים לפתור. אחת, שהשמן הזה גוי עשה אותו. השני, ששמן שאם בישל אותו הגוי, אז חוששים לכלים שהגוי בישל אותם. הכלים שלהם, מה הם כלים? האלה הם בלועים מכל מיני גאולי גויים. אז איך אתה יכול להשתמש בשמן שלהם אם זה לא עשוי בכבישה קרה? אם זה עשוי בכבישה קרה, בלי בישול, טוב, אז זה מותר. מובן שזה מותר. אבל אם זה לא עשוי בכבישה קרה, אלא זה עבר תהליך של בישול גם כן בכלים שלהם, אז איך יהיה מותר להשתמש בשמן הזה? אז שתי תשובות יש בדבר הזה. טעם אחד, והוא דעת רוב הפוסקים הטעם הזה, שהכלים של הגויים, סתם כלים, אינם בני יומן. אנחנו לא חוששים על כלי באופן סתמי שבישלו בו היום. אלא כשאני רואה כלי, מה אני אומר? מסתם לא בישלו בו כבר יותר מ-24 שעות. וכשלא בישלו בכלי 24 שעות, מה שבלוע בתוך הכלי כבר פגום. זה נותן טעם לפגם. ונותן טעם לפגם בדיעבד מותר. אתה לא מדבר עכשיו לכתחילה ללכת לעשות בכלים האלה, להשתמש בהם. אתה מדבר על השמן הזה, מותר להשתמש בו, זה כבר נעשה. זה בדיעבד. השמן הזה כבר עשוי. אתה שואל רק אם הוא כשר או לא כשר. מה היה שם? אולי בישלו את זה הגויים בכלים שהם בלועים בגאולי גויים. אז אני אומר לך שהכלים האלה מסתמה עברו עליהם יותר מ-24 שעות מאז הבישולים שלהם, ואז מה שבלוע בתוכם זה פגום ונותן טעם מפגם, בדיעבד מותר. זוהי דעת רוב הפוסקים. אבל מרן הכסף משנה כותב שדעת הרמב״ם שסתם לא אומרים את הכלל הזה, סתם כלים אינם בני יומן. הכלל הזה הוא מאוד טוב. אני אשאל אותך שאלה, היית פעם אצל הבדואים? התארחת שם, הגישו לך כוס קפה? שתית אותו? איך שתית? אולי הכלי שהוא בישל בו, זה כלי שבישל בו קודם לכם בבוקר, או בישל שם דבר טרף, דבר תמי. אלא מה אנחנו אומרים? אתה שמחת על זה, שסתם כלים אינם בני יומן, נכון? שמחת על זה. שהכלים האלה, מסתם מה אומרים? עברו עליהם יותר מ-24 שעות, ולכן מה שבלוע בהם זה כבר פגום, נותן טעם לפגם בדיעבד מותר. אבל אם תלך כמו הרמב״ם, ואומר מרן שהרמב״ם סובר, לא אומרים את הכלל הזה סתם כלים מלאם בני יומן, אלא אתה רואה שהגוי בישל משהו, אפילו שזה מותר, האוכל עצמו, הקפה עצמו הוא לא אסור, אבל הכלי, אני חושש שהכלי הזה יש בו בליעה אסורה, ויפלוט לי את זה בדפשית שלי, איך אני יכול לסמוך על זה? הרמב״ם לא סובר את הכלל הזה סתם כלים מלאם בני יומן. לכן, כאן הרמב״ם נותן טעם אחר. אומר שהבשר פוגם השמן ומסריחו. זאת אומרת, אם עשה הגוי את הכלי, את השמן, בכלים שעשה בהם בשר, אז הלא, הבשר הזה בשמן, זה, זה טוב לנו? וכי האדם רוצה שבשר בשמן, זה פוגם את השמן. לא בגלל שהכלי הוא יותר מ-24 שעות, אלא שבגלל תכונת השמן, שהיא לא מקבלת את הבשר, זה פוגם אותה. זה לא עושה שבח לשמן, זה עושה פגם לשמן. ולכן זה מותר. אותה הסיבה כותב הרמב״ם בדבש. הדבש של הגויים, בדבש שעשו אותו הגויים, דבש טבעי, בלי תערובות, זה מותר הדבש הזה. לא אומרים בישולי גויים, תגיד, הגוי בישל אותו. לא. הוא נאכל כמות שהוא חי. מה אכפת לי שהוא בישל? גם אם בישל, לא בעיה של בישולי גויים, כי זה נאכל כמות שהוא חי. מה תגיד? בישל את זה בגוי, בכלים שלו, בכלים שלו בלועים דברים אסורים. אז שתי התשובות בדבר. לדעת רוב הפוסקים מה אנחנו אומרים, סתם כלים אינם בני יומן, עברו 24 שעות, ואז זה נותן טעם לפגם. לדעת הרמב״ם מה אנחנו אומרים, הבשר בדבש פוגם. כך כותב הרמב״ם, שהבשר בדבש פוגם, ולכן גם אם נאמר שזה פחות מ-24 שעות, עכשיו יצא לנו חידוש לפי זה, שלא צריך להגיד 24 שעות. אפילו אם תדע בוודאות שהדבש נעשה בכלים שבישלו בהם פחות מ-24 שעות, בכל זאת הדבש הזה מותר. למה? כי השמן בדבש זה דבר, השומן, בשר, מה שבלוע שם, בדבש זה פוגם אותו. להפך, אני רוצה את הדבש נקי, אני לא רוצה אותו עם תערובות של שומנים ושל דברים אחרים, זה הורס את הדבש. אז כיוון שזה פוגם אותו, הוא בטל בדיעבד, הוא מותר. ולכן, דבש של גויים מותר.
היום, כמו שהסברנו, צריכים להיזהר שיהיה כשרות לפחות על זה, שכתוב על זה או יהיו. למה? מפני שאם לא, הרבה פעמים בתעשייה המודרנית של המזון, מערבים כל מיני חומרים בלתי צפויים, שיש בהם דברים לא כשרים לפעמים. אז לכן צריכים להקפיד שיהיה כשרות. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.